מה קורה חברים? ואני פה בעוד סרטון עם אור המחרבן 2. דווקא תעשה במקרים האלה, דווקא חכו פה קישטה, יאללה ברר, עוף מפה, זה חדר שלי וזה חדר פרטי שלי, קטנצ'ק. דווקא למה תשים את המכנסיים מחורבן אחד? דווקא אתה מפליס, דווקא מפליסן אחד. אני סוגרת את הדלת. עכשיו אולי ייכנס. לך מפה, למה אני אשבור לך את המגן בתוך הרגל. אתם יודעים, בתוך הרגל הוא מאוהב בו, והוא פשוט לא משתחרר מזה. כי אם אני עבד בו, בלי המגן הוא עושה ככה. וכן, אחרי זה אור המחרבן, הוא שחור וגם חרטטן ושקרן ומפליסן. בטח הוא יראה לסף שלי. מה אמרתי? אין גולה, קנטה, אין גולה. תודה פייפר, יא מלכה. איפה אתה? וואו! יא! מה זה? די מלא! לך לי מהמיטה! אתה בשירותים בכלל, לא? חרבנן. לך יא חרבנן, יא חרבנן, סתום את הפה יא מכוער. אור! יא חרא! תפסיק להפליס. ואיך אתה נכנס עוד פעם לשירותים? אני לא מבין, הלך עליך. למה אני משוגע? מה, הפלסת? דווקא לדעת אתה מפליס. דווקא? מה אתה מפליס פה על הטלפון שלי ולוקח לי את זה מידיים שלי? אחד גנב טלפונים. דווקא אתה לוקח לי. דווקא אתה לוקח לי את הטלפון ומפליס. עוד מעט אני גמר הפסקות. אור, מחרבן, אתה בשירותים. ואני יא פחדני. אור המחרבן הוא מטריח וכואב. הוא מחרבן ומורקם סיימן קטנצ'ק. ילד קטנצ'ק בלט. זה מה שאתה רואה, זה כאילו אור, הבנתם? תשיג את האולטי! גנב חתיכת אולטי. אוקיי. חתיכת חרא! להגיד לכם, אם אני אגיד לכם את מה לפים, תשימו מגן, תשימו בחוקה שוח כזה איזה זנב. לפחות הוא לא בא לי עוד חרבן בשירותים.
חרבנני. חרבנני. כך, חרבנני, כך. נגע לך. אור חרבנן, מחרבן. מחרבן, תמיד חכו לי פה חלק. מה דיברנו שאור מחרבן מלא והוא שחור קטנצ'ק. נכון. מנדי, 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 מנדי. Half human, half fly. All fabulous. אז אמרתי אור מחרבן, ילד לבן, תימני, שחור, מחרבנן, כל אחד חרבנן, אחד בתוך הגוף שלו, Half human, half זה fly. מה שבא לו, All fabulous. יפה, חוץ מאור המחרבן, ששוטט תמיד, מים עד ירושלים, שלוקח את זה מהבית. אין שם אף אחד. אמא לי, מה זה ירבי? Don't mess with me. Half human, half fly. All fabulous. אור, לך מפה חרבנן. חתפותן. תסתכל עליי שאני מתלבט. אני שמשחק לי זה משחק לי לבד. משחק איתו רק עכשיו שבש ואור המחרבן פה מחרבן. לבן. כל הזמן הוא שותה מים עד לירושלים, לוקח כוס גדולה בגודל של בן אדם. אחרי שהוא מסיים את הכוס הגדולה, מה הוא עושה? הוא כזה עד ירושלים רק בשביל לשמור אותה. למה לשמור אבל כוס? לא בעיה פשוט לשים לשמור, לזרוק. לשמור, לזרוק. נכון. טוב, אז היום ייגמר הסרטון, כי אור מחרבן לשבוטים, אבל כי הוא חרבן, אתם יודעים מה זה כל המחרבנים. מחרבן. אני אגיד לכם מי זו. פס מהגדים, זה אור. Smartphones, stupid בוא people. עכשיו לזה גרוע. Feline good. דווקא אתה מפליץ גם לידי, רק בשביל לסלם, חתיכת מפליצה. למה אתה תמיד לוקח לי את הטלפון? שואל, Shots out of the bag. מה עשיתי לך? מה עשיתי לך? שערו אותי על הסלם. כל עוד בלב העירייה ארץ יהודי סופיה כל אותה תקוותנו התקווה רק בת שנות אלפיים
בריסקה. Feline. Of course, I'm Adios, amigo. אור, לך מפה, חרבן מפליפים. אתה יודע אם אתה שובר את הטלפון, אתה בגללך זה. מה אתה לוקח לי את הטלפון? מה? בקושי זזתי מרוב. thrilled to be here. Really. חרבנן, אז טיפלתי בעניין שלו חרבן ויאללה ביי. תפסיק להפליס לי על הטלפון חרבנן.